יותר ממיליון קילומטרים של סיבים אופטיים בפריסה ארצית. רשתות תקשורת מאובטחות בזמינות גבוהה עם שרידות מלאה. רשתות וואן נפרדות ברמת שרידות גבוהה לעסקים. צוות תמיכה מקצועי ומיומן בכל שעות היממה. מערכות ניטור ובקרה מתקדמות לשליטה וניהול בזמן אמת. בזק עסקים, מגוון פתרונות תקשורת המותאמים לצרכי העסק שלך. הרשתות המודולריות של בזק. מטרו, שירותי תמסורת במגוון רוחבי פס עם יכולת העברת נבחי תנועה גדולים של וידאו מולטימדיה. SDH, רשת תמסורת המאפשרת קישור פרטי ומובטח להעברת נבחי תנועה גדולים בריל טיים עם שרידות מלאה. IPVPN, רשת IP פרטית מנוהלת ומובטחת לקישור בין סניפים ומותאמת לצורכי העסק. פתרונות התקשורת של בזק עסקים מאפשרים לנו לגעת בתחומים החשובים בחיים. מסחר, פתרונות תקשורת בתחום קמעונאות. וריפון היא החברה בינלאומית המספקת מגוון פתרונות ניהול דיגיטליים לרשתות קמעונאיות וביניהם מערכות חומרה, תוכנה ושירות לניהול נקודות מכירה. תמריצים, מבצעים ומגוון כלים לקידום המכירות. ניהול ומעקב בזמן אמת של מלאי ומכירות. פתרונות אבטחה מתקדמים של זיהוי והרשאות עובדים. בזק עסקים מלווה אותך בכל שלבי המכירה והשירות בחנות. עם פתיחת סניף ברשת תימסר הודעה אישית למנהל. העובד רושם נוכחות בעזרת טביעת אצבע. מצלמות מסייעות בספירת הלקוחות ובמניעת גנבות. הלקוחות נהנים מוידאו מוזיקה בהתאמה אישית לכל חנות. הלקוח מזוהה כחבר מועדון ומשלם באופן מאובטח בכרטיס אשראי בהתאם לתקן PCI DSS. מלאי הסחורה במחסן מתעדכן בזמן אמת. המידע עובר בתקשורת IPVPN, מאוחסן בשרתים מאובטחים ומתבצע גיבוי. רשת ה-IPVPN של בזק עסקים. חיבור בטוח בין סניפים ובנפרד מרשת האינטרנט הציבורית. כלי דיווח, מעקב ובקרה להנהלה. סליקה מהירה בהתאם לתקן DSS PCI. חיבור מאובטח לחברות סליקה ושותפים עסקיים. שירות ביקם, מצלמות IP והקלטות צילום לניטור העסק. גישה מרחוק לעסק וחיבור עובדים מהבית. אפשרות תיעדוף אפליקציות ופתרונות הזרמת מולטימדיה. וריפון מספקת פתרונות ליותר מ-240 בתי עסק על גבי רשת ה-IPVPN של בזק עסקים. לכל לקוח רשת IPVPN יהודית. כל לקוח מאובטח באמצעות פיירוול ביציאה לאינטרנט או לשותף עסקי. כל אלו מאפשרים פתרונות ענן למגוון רחב של ספקים כגון שווה, פרקסל, ERN ותחנות רדיו. כל הנתונים על גבי הרשת מגובים באתר מרוחק של בזק עסקים. בנוסף, שירותי הסליקה עומדים בתקן PCI בינלאומי ומיוסמים באמצעות רשת ה-IPVPN של בזק עסקים. בזק עסקים. כל הלקוחות, כל הפתרונות. למידע נוסף פנו לנציגי השירות או חייגו ל-1-800-800-800.